תדבר. בריאת העולם. מה לגבי בריאת העולם? נברא העולם או האם נברא? או בוא נקיף את הנושא. בוא נדבר על הנושא של בריאת העולם. מאיפה אתה רוצה שנתחיל? מה נדבר? על איך נברא? מה נברא? האם נברא? איך נברא? אתה. אז מה זה? נו, תגידו משהו. אמרנו על זה, אמרנו על זה הכל כבר. האם נברא? פשוט יש כל כך הרבה, אז בוא נדבר על משהו אחר. ואם נרצה נעבור לזה, מה שקורה זה שיש כל כך הרבה מה לדבר על זה, שאתה כבר לא יודע מאיפה להתחיל. עכשיו, מה זה מראה? זה מראה שלפעמים, כדי לברוא את העולם, אתה צריך צמצום. כי אם יש לך את כל האופציות, אתה לא יכול לברוא את העולם. אתה אומר, טוב, נגיד אלוהים עכשיו, דוגמה, אתה אומר לי, בוא דבר על בריאת העולם. ואז רגע, שנייה, ואז אני אומר, אני לא יודע מה לדבר. יש לי הרבה אופציות. ואז אני אומר לך, תבחר על מה אתה רוצה שאני אדבר, אז אתה אומר לי על משהו, לא, בוא נזרום את זה. אבל מה שקורה אצל אלוהים זה בעיה יותר חמורה. הוא אומר, טוב, בוא נעשה היום משהו. מה נעשה? כל האופציות יש. ועבור גם טוב באותו מידה, או רע באותו מידה. אני לא יודע מה לעשות, אבל הוא אין לו גם את מי לשאול, לא יכול להגיד מישהו מה אתה רוצה. גם אין את מי לשאול, זה רק מה אני רוצה, אבל לא יודע מה אני רוצה. תבין? אז מה זה אומר? זה אומר שבשביל בריאת העולם צריך צמצום. הבנת? הרעיון הוא שכדי לברוא את העולם, הרעיון הוא כדי שבן אדם יברא את העולם, כדי לעשות פעולה, אתה צריך לצמצם את עצמך. כל בן אדם הוא אלוהים. הוא כאילו באחד. אבל באחד אתה לא יכול לעשות שום פעולה, אתה לא יכול ללכת לאכול. כי אם אני לא יודע אם זה טוב לאכול או לא טוב לאכול, למה שאני הולך לאכול? אולי כל מקום שאני רואה אוכל צריך לברוח. אבל לא, אני אצמצם את עצמי, אני אגיד שלאכול זה טוב, שלא לאכול זה רע, ואז לפי זה אני אתנהל. זאת אומרת, הבריאה אפשרית, הפעולה אפשרית רק כשיש צמצום, רק כשיש לך איזו הפרדה, זה יותר טוב מזה. הצמצום זה השכל, כן? הצמצום זה השכל, כן. כי אם אין שכל, אי אפשר להבדיל בין דבר לדבר. אז איך נוכל לעשות פעולה? מסכה זה כמו מסכה? למה את קוראת לזה מסכה? כן, סוג של מסכה. כאילו, כמו משקפיים שדרכם אתה רואה את העולם. כל דבר. אי אפשר להיות, לא, אם אין לא אני, אין אני. תגידי. השכל הוא מסכה, אבל לא רק השכל הוא מסכה. כל דבר הוא מסכה, כי כל דבר הוא לא מה שהוא לא. זאת אומרת, כל דבר מסתיר את מה שהוא שונה ממנו. לא הגיוני? השכל הוא מסתיר את מה שהוא לא שכל. כל דבר הוא מסיכה, כל דבר מסתיר ממך משהו. גם האין שכל הוא מסיכה. הוא מסתיר ממך את השכל. אם אתה הולך בלי שכל, זה גם סוג של מסיכה. אתה בעצם מגיע למקום שלה, של האין שכל, שאתה לא רואה שום דבר. לא רק שהעניין הזה של הצמצום. הבנתי שצריך להצטמצם, אבל בעצם זה שהוא אלוהים הוא כבר מצמצם. לא, אבל כדי להיות אלוהים הוא כבר צריך להצטמצם. אנחנו מדברים על הנקודה הראשונה. לא, אם הוא אלוהים זה כבר צמצום. כדי שההוויה יוכל לצאת ממנה משהו, בשביל זה צריך שיהיה אלוהים, בורא, נברא וכו' וכו'. למה? למה? אני מסביר עוד פעם. בן אדם לפעמים רוצה ללכת לסרט. אז הרבה פעמים אם יש לך בקולנוע רק סרט אחד ואתה רוצה ללכת לסרט, אין לך התלבטות מה לראות. אבל הרבה פעמים אתה לא הולך לסרט, למה? כי יש לך הרבה אופציות. אז הרבה פעמים אתה גם בסוף לא עושה שום דבר. כי חשבת, לאיפה אני אלך? אני אלך לסרט הזה, לזה, לזה, טוב, בוא נבדוק. אז אומרים, אבל למה שאני אלך לסרט? אולי אני אלך בכלל למשהו אחר, אבל למה שאני אלך למשהו אחר? אולי אני אלך לסרט. ואתה מתחיל לבדוק וסיפורים, ואולי בכלל נראה בבית. ובסוף לא עשית שום דבר. התעסקת בלחפש מה אתה רוצה. זאת אומרת, מרוב אופציות, בסוף לא עשית שום פעולה, כי היית בתוך האופציות. יש סיבוב בארץ. יש כאלה שאוהבים לבוא דקה, כמו ראוטרים. מגיעים במקום והולכים, מגיעים במקום. כן. לא, זה כמו מה לאכול. נאכל את זה, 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 נאכל את זה. אני אומר שבריאה. התפריט, אני לפעמים קורא תפריט כואב לי ירוד. זה בעלי החיים שלי עכשיו, אני אוכל להם. אני אומר שבריאה אפשרית רק כאשר יש צמצום.
אבל איפה הבעיה? הבעיה היא שזה כואב לצמצם את עצמך. זאת גם בעיה. למה? כי כדי לצמצם את עצמך... רגע, אתה מדבר על הצמצום? אתה זוכר מה דיברתי איתה פעם קודמת שאמרתי לה, את צריכה לשקר את עצמך, להגיד אני רוצה משהו, כדי שתהיה לך את המוטיבציה לעשות. אוקיי. נכון, זה אותו דבר. אמרתי לה, את רוצה לעשות משהו? לא, אני מדבר על הצמצום הראשון או אחרי הראשון? לא, אני מדבר עכשיו ביום-יום על הבן אדם. לא, בסדר, אני מדבר על הדבר הקודם שדיברנו. שאתה אומר, אני צריך. אבל בדרך כלל אם זה מגיע מתוך האהבה, זה מתוך מעצמו, לא יודע שנקרא לזה. זה לא איזה משהו. עוד פעם. שכח את המילה צריך. בריאה אפשרית. רק שיש צמצום. רגע. לא, מה הכוונה צמצום? תראה, יש מצד האופציה, יש אופציה שיהיה פה פיל, יש אופציה שיהיה פה שולחן, יש אופציה שיהיה אופציה. עכשיו יש אין סוף אופציות, אבל כדי שיהיה פה שולחן, מישהו היה צריך לעשות אלף, סטופ. אוקיי, עכשיו שים את השולחן. נכון. כאילו מישהו היה צריך להגיד, עצור, שים שולחן. כי אם אתה לא תעשה את הסטופ הזה, אז אתה תמשיך, אז לא נחליט מה לשים. אוקיי, זה נראה לי שהבנתי. עכשיו רגע, אבל הרעיון הוא שביום יום, אתה גם צריך לעשות צמצום, כאילו כדי לעשות פעולה אתה צריך לצמצם את עצמך, אתה צריך להגיד לעצמך, אני רוצה משהו בסוף. נכון. אבל מה שאני מנסה להסביר, שלצמצם את עצמך זה קשה. למה זה קשה? כי אם אתה באמת חווה את ה... כי נגיד שעכשיו אתה, או נגיד לדוגמה, עכשיו אתה בבוקר נח, ישן, בסדר, קמת. עכשיו אתה אומר, מה בא לי לעשות היום? אתה אומר, לא בא לי לעשות שום דבר. ואז קופצת לך מחשבה ואומרת לך, אבל בוא נעשה משהו. אז אתה אומר, טוב, מה בא לי לעשות היום? עכשיו, כי אם לא תבחר לעשות משהו, לא תעשה שום דבר. שזה גם משהו לעשות. כן, שנייה, בסדר. אבל הרעיון הוא שהרבה פעמים זה כואב לך. אתה אומר, למה אני צריך לוותר על המקום של האחדות בשביל המקום של הנפרדות? אם עכשיו אני אגיד אני רוצה לעשות את זה ולא רוצה לעשות את זה, אני כאילו מוותר על האופציה להיות בשווה. אני נח, מה שקורה קורה, למה אני עכשיו צריך... טוב, תקשיב, אל תגיד מה שקורה קורה. צמצם את עצמך, תגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. נגיד, הדבר הכי גרוע בעולם זה להיות בזוגיות. זה גם הדבר הכי טוב, אבל למה זה הכי גרוע? בוא נסביר למה זה הכי גרוע, בוא נסביר למה זה הכי טוב. למה זה הכי גרוע? אולי נספר לי כמה זה יותר טוב. מה? מה אתה רוצה? אם תבין למה זה הכי גרוע, אז זה הכי גרוע. טוב, בוא נסביר למה זה הכי טוב, למה זה הכי גרוע. בן אדם רעב. הוא אוכל, נכון? עכשיו לאכול. לאכול זה חוויה של צמצום. למה לאכול זה חוויה של צמצום? כי לאכול זה בעצם להזדהה. כשבן אדם אוכל, הוא בעצם מזדהה עם המחשבה שאומרת לו שלהיות רעב זה רע ולהיות שבע זה טוב. נכון? עכשיו זה מאוד קשה לאכול, כי אתה צריך להיות בחוויה, אני צריך להיות שבע, אני צריך להיות שבע, אני צריך להיות שבע, זה קשה. אתה כאילו מזדהה עם נפרדות, זה קשה מאוד. עכשיו אני מזמין להבין למה לא אוכל ימים שלם. אתה אומר, עזוב, אין לי כוח לאכול. עכשיו, אוסף. לא חושב על זה, ימים שלם, אני מסוגל, בואי לחשוב על זה. אבל זוגיות, לא למרות שכשהוא אומר שהוא לא אוכל ימים שלמים, הכוונה שהוא לא שם לב שהוא אוכל. מה זה לא אוכל? אתה באמת לא אוכל כלום. יום שלם, וזה לא ימים, זה יום. לא, היית כבר צמצם, לא, לא יום. לא, לא, כן, לא התכוונתי לימים. אתה גם לא אוכל כלום? כלום. גם לא שותה? גם לא שותה? שותה. שותה. לא, אני לא מקווה שזה משהו, אני רק מסיים את היום. סתם. שלא אכלתי כלום. אני בא להגיד. תקשיב. אם לא אכלת שום דבר... השגרה נעלמה לחלוטין. תקשיב, אם לא אכלת שום דבר באותו יום, אז באותו יום אכלת משהו אחר. זאת אומרת, אכלת עבודה, אכלת התעסקות, אכלת דברים אחרים. אי אפשר לא לעשות שום דבר. שנייה, עכשיו תתרכזו טוב טוב. כשבן אדם אוכל, זה סבל. למה זה סבל? כי הוא בעצם מזדהה עם המחשבה שאומרת של להיות רעב זה רע. אבל זה אתה אומר, אין לי ברירה, אומר אחרות. הגוף שלי רוצה לאכול, יאללה בוא נאכל. אבל זוגיות זה הסבל הכי גדול. למה זוגיות זה סבל הכי גדול? כי אתה בתוך בחירה אומר, זה יותר טוב מזה. מלא שורפת, אתה בורח, למה? זה הטבע שלי. אחרי החתול בורח, גם אני בורח. כולם בורחים, גם אני בורח. לא יודע, אני בורח. לא בודק, בורח.
אבל זוגיות, מה זה זוגיות? מה זה כל הזוגיות? זה, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. זה אבא של הצמצומים. זה הכי גרוע. זאת אומרת, את זה אני אוהב יותר מכולם. אבל למה? אתה כאילו מכניס את עצמך לנפרדות. אתה מאמלל את עצמך. במו ידיך אתה מאמלל את עצמך. אתה במקום להגיד אני אוהב את כולם בשווה, אתה אומר אני אוהב את הבצעות הזאת, אתה מזה. איפה האומללות אבל? זה סיום ללות, שאתה לוקח לעצמך את הכיף. אתה הולך ברחוב בכיף, כל עולם נחמד לך. אתה אומר, למה שהכל יהיה נחמד? בוא נגיד שזה יותר נחמד. איך שאמרת, זה יותר נחמד, זה נהיה פחות נחמד. תקשיב, כשאתה מגיע הביתה... אני חושב שאני כאילו עם מישהו עכשיו, אבל... רק כשאני רוצה, רק כשאני איתה, אני רק איתה וברגשות וכל הסיפור הזה, אבל שאני לא איתה. וגם כשאני איתה, אני כאילו מרוכז רק בה ואין שום דבר אחר בעולם וכלום. תקשיב שנייה, בוא נסביר עוד פעם, יש בעולם צמצומים. לדוגמה. נגיד, מס הכנסה אומר, תשלם אחוז מסוים. אוקיי, חייב לשלם. אבל אם אתה כל חודש אומר, בוא ניקח, מה מס הכנסה אומר? שאני צריך לשלם X, בוא נשלם כפול. אם זה משוגע, מה, אתה מצמצם את ההכנסות שלך סתם? למה לך לצמצם את עצמך? אתה אומר, לא, זה אני רוצה לצמצם את עצמי, עושה לי טוב, אני תורם המדינה. בא להגיד, יש דברים שאתה חייב להיות מצומצם. לאכול, לשתות, לישון, זה חייב. אבל זוגיות, למה לך להגיד אני אוהב את זה יותר מזה? כאילו, למה לך לקחת, כי בזוגיות, תראה, אם אתה לא... תראה, בזוגיות, תקשיב, השאלה גם מה אנחנו מגדירים זוגיות. השאלה גם מה מוגדר זוגיות. אז בוא נמחק את המילה זוגיות ונשים את המילה אהבה זוגית. מה זה אהבה? שאתה באמת אוהב את זה יותר מדבר אחר. אבל כשאתה, ואתה גם צריך לפתח את זה בעצמך, ולגרום לעצמך לאהוב את זה יותר משהו אחר, עכשיו, כשאתה, עכשיו דוגמה, נגיד שעכשיו בא אליך מלאך המוות, אומר לך, איך הוא יעניש אותך? אומר לך, בוא נגרום לך לאהוב את זה יותר מזה. איך מלאך המוות יגרום לך לשנות העולם? אומר לך, אתה יודע, יש לי משהו טוב עבורך, בוא תאהב את זה יותר מזה. אה, באמת, יפה, איך שאמרת, אני רוצה לאהוב את זה יותר, התחלת לאהוב את זה פחות. עכשיו, מה אני בא להגיד? נגיד שבן אדם קם בבוקר, אתה עכשיו מכיר מישהי, אוקיי? עכשיו יש לך שתי אפשרויות בעיקרון. אפשרות אחת לזרום עם הזוגיות, ולפתח את זה למקום של אהבה וזה וזה, במקום שאני אגיד, לא, בשום פנים באופן, אני לא רוצה לפתח זוגיות, אני רוצה להיות שווה כלפי הכל. נכון? עכשיו, כשאתה בוחר את האופציה, עכשיו יש לך את האופציה, אתה יכול להגיד, אני רוצה להיכנס לתוך צמצום, אתה יכול להגיד, לא, אני רוצה להישאר חופשי. עכשיו, זאת זוגיות, זה בעצם צמצום מתוך בחירה. אתה בוחר לצמצם את עצמך, זה לא שהכריחו אותך. מהיבט מסוים, בסדר? אם אתה חווה את הבחירה של הצמצום, אז אתה חווה את הצמצום אחר. עוד, אני אומר בעיקרון שזוגיות... אתה לא סובל מזה, זה לא טוב. למה? לא יודע.